בשביל להבין מהו אגו מפלה, בואו נדמיין סיטואציה שכל מי מאיתנו שהורה מכיר, והאמת שאולי גם הכרנו את זה בתור ילדים. דמיינו שהילד שלכם חוזר מבית ספר, ואתם יודעים שהיה לו מבחן במתמטיקה והיום הוא קיבל בחזרה. כשהוא חוזר הביתה אתם שואלים אותו כמה הוא קיבל. אבל זו לא השאלה היחידה שמעניינת אתכם. אתם גם רוצים לדעת כמה קיבלו כל שאר הילדים בכיתה. למה זה חשוב לכם לדעת? וגם אם לא שאלתם, זה מעניין אותנו בסתר ליבנו. למה זה חשוב לנו? זה חשוב לנו כי אנחנו רוצים לדעת מי הילד שלנו, על סמך המיקום שלו, על סמך ההשוואה לאחרים. אם הילד שלי קיבל 74 במתמטיקה, וכל הכיתה קיבלה 115 עם כל הבונוסים שיש, כנראה שיש בעיה עם הילד. אם לעומת זאת הילד שלי קיבל 74 וכל הכיתה נכשלה, וואו, יש לי ילד גאון. אגו מפלה אומר שהגדרת הזהות שלנו, מי אנחנו בעולם, מי אנחנו עבור עצמנו, נבנית על סמך השוואתיות ולעומתיות. אנחנו לא יודעים מי אנחנו כי זה מי שאנחנו בערך מוחלט. הכישרונות שלנו, התשוקות שלנו, היכולות שלנו, הרצונות שלנו. אנחנו יודעים מי אנחנו כי זו הסביבה שמקיפה אותנו. לאגו מפלה יש השלכות. לעובדה שאנחנו בונים את הזהות שלנו מבחוץ, פנימה, יש השלכות. וההשלכה הטרגית מכולן אומרת שהמפתחות ל-well-being, המפתחות לערך העצמי שלנו, המפתחות לאושר שלנו, לא בידיים שלנו. המפתחות ל-well-being שלנו ולערך שלנו בידיים של מי שמקיף אותנו, בסביבה. אם אני נמצאת בסביבה מסוימת, אני מרגישה מעולה. אם אני נמצאת בסביבה אחרת, אני מרגישה על הפנים. ומה שקובע את איך שאני מרגישה, ואם יש לי או אין לי ערך, זה הסביבה. אנחנו רוצים לדבר על האגו המפלה הזה, אנחנו רוצים להבין אותו לעומק. וכדי להבין אותו אנחנו נדבר על שני מודלים, על שני מושגים. מיקוד שליטה ו-being, doing ו-having.